תדעו צדיקים, רחל אמנו תשפיע שפע גדול על כולכם. אמן. רחל אמנו זה הכוח הגדול, רחל אמנו בסך הכל נפטרה בת 32. רחל אמנו כמעט לא הייתה בארץ ישראל. יגידו להם, היום זה היוצאית של רחל אמנו, תרגמו באנגלית. רחל אמנו. היום, רחל אמנו. רחל אמנו נפטרה בת 30 וכמה. רחל אמנו לא זכתה להיות בארץ ישראל. מה, כלום. בדרך, מתי שיעקב אבינו הגיע לארץ ישראל, בדרך הפרטה, בדרך היא נפטרה, אפילו לא זכתה להיקבר במערת המכפלה, קברו אותה עליהם הדרך. ויוסף, יעקב אבינו זה נשאר בלב שלו. מתי שהוא היה בארץ מצרים ועמד למות, הוא אמר ליוסף, ואני בבואי מפדן. יעקב אבינו בטוח שיש ליוסף כעס עליו בלב. למה הוא קבר את אמא שלו על הדרך ולא קבר אותה במערת המכפלה, ולאה קבורה במערת המכפלה, ורחל שנתנה את הכל היא זרוקה על אם הדרך. אומר יעקב אבינו ליוסף הצדיק, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל, מתה עליי, אני הצער הוא שלי, אפילו שעבר כבר 86 שנים מאז שהיא מתה. מתה עליי רחל, בעוד כבר דרך לבוא אפרתה, לא יודעים, 86 או כמה שנים, בעוד כבר דרך לבוא אפרתה. יעקב אבינו יודע שיש פה דבר קשה שרחל קבורה על הדרך, לא במערת המכפלה, על הדרך, אפילו לא קנה את הקבר שלה, אדמה פנויה, חפור בור, קבור את רחל אמנו.